אהלן חברים, אני לונדי, תודה רבה שאתם צופים בסרטון הזה. זה סרטון שהוא משהו. כמה דברים שאני לא רגיל לעשות. א', יש פה איזה פרויקט שאני לא בדיוק יודע מה הוא, כן? לא, עוד לא הקלתי ולא צללתי לעומק של להבין, לוקח לי זמן משום מה. זה מראה משהו על הפרויקט אולי, אבל אני יודע עכשיו מי עשה אותו. אז הדעות פה הן מאוד מאוד חלוקות. אבל מה שבטוח, יש פה משהו בחינם. בדרך כלל אומרים שמשהו בחינם, אז אתה המוצר, אבל פה באמת, אולי אנחנו נותנים את הכתובות שלנו, של הארנקים. אני לא יודע, לא סגור על זה 100%, אבל יש פה לכל מי שהחזיק V999 או G999, V999, והיה לו זהב, והעביר כל אלה שבאמת, שאתם מכירים שהיה להם, יש פה, לא יודע, מזדמנות, אבל אפשרות להמיר את ה-V999 לכסף אמיתי, ומעוד 3 ימים אפילו לפדות חלק ממנו. אז תישארו איתי. תודה שחזרתם. אז לפני הכל אני חייב להגיד שאני לא מייעץ לכם לעשות שום דבר, לא עורך חשבון, לא יועץ מס, לא יועץ פיננסי ואפילו לא עורך דין. כן, כן, אני נשמע כעורך דין, סתם. אז אני לא, כן, וכל מה שאני אגיד בסרטון הזה, זה לא המלצה לעשות שום דבר, גם אין פה מה להשקיע, אז באמת, לא צריך כל כך את הדבר הזה, אבל אני אומר את זה בכל מקרה, וכל מה שתעשו בעקבות הסרטון הזה הוא על אחריותכם הבלעדית. אז בואו נתחיל, פרויקט מיינדבייס. לא יודע, קיבלתי מייל לפני איזה שבוע, אני אראה לכם את המייל רגע, שבו כתוב, הנה פרויקט חדש, בבא, לא יודע, כל מיני, שמי שקשור ל-V999. זה כבר הדליק לי נורה, מה קורה פה, V999 חזרו, אם אתם לא זוכרים, אמרנו את ה-KBC, לבין העננן, אפילו אני לא בקושי זוכר מה קרה שם, אני רק זוכר שהפסדנו. אני הפסדתי ובטח עוד הרבה אנשים. לא חשוב. אז קיבלנו מייל, וביררתי עוד אנשים קיבלו מייל, יש פה סרטון ביוטיוב, מה צריך לעשות, מה זה המיינדבייס הזה, בכל אופן, מה שצריך לעשות, זה להירשם במיינדבייס.com, עם האימייל שהיה לנו ב-V999. אז זה אמר לי, אופה, יש קישור, אני אוהב את זה, אולי נחזיר קצת כסף. אז באמת הסרטון הזה הוא בשביל כל אלה שיש להם את ה-V99 או GNS, אם אתם זוכרים, שהיה לכם, תסתכלו בפלטפורמה, תכף אני אראה לכם של V99. בכל מקרה, אפשר, check your wallet, see balance, באמת, אני עשיתי את זה, והבלנס שהיה לי ב-V99 באמת עבר לפלטפורמה הזאת. עכשיו, convert token, צריך להמיר את הטוקנים ל-V999, אוקיי? ורואים באמת שזה נעשה, תכף אני אראה לכם איך זה נעשה, וברשיו, ביחס הבא, על כל V99 אתם מקבלים 2 mind-based token, שכל אחד מהם שווה $6.50, ועל כל GNS token מקבלים 1 mind-based token, אוקיי? זה מה שקורה בבק אופיס שאני אראה לכם, ומאותו רגע אתם יכולים להתחיל לכרות טוקנים של מיינדבייס, אוקיי? סך הכל יש 250 מיליון אם אני לא טועה מטבעות, ולשלב הראשון שנותנים לנו, יש פה 11 מיליון טוקנים השאירו לנו, אוקיי? אז זה מה שהם יחלקו לנו, כאשר את כל הכסף שיש לנו לא נוכל ישר למשוך, אלא רק 25%, כל חצי שנה 25%, אוקיי? ונוכל, באמת, אתם שואלים איפה המטבע נסחר, אז מה-9 לספטמבר הוא יסחר בביטפורקס, זה מה שאמרו. נחשו מי אמר? נכון, הרולד סיידס בכבודו עצמו הגיע, חלק קראו לו הנוכל, אני לא יודע כבר איך לקרוא לו, אבל האיש הזה שהקים את קארדברס וגרם לכולנו להפסדים מאוד מאוד קשים, פתאום מופיע על המסך out of nowhere, אני חשבתי שהוא בתאילנד בכלל מתחבא, פתאום הוא על המסך עם הפרויקט הזה. אאוץ', לא מתאים, לא יודע, אתה לא יכול להגיד מילה, 2 על מה שקרה, או שהוא אומר לעצמו אני לא אגיד כלום ואתחיל, לא יודע מה, האמת, לא ממש מעניין אותי. הדבר היחידי שמעניין, היחיד שמעניין אותי, זה אתם, האנשים, ואני גם כן, שהפסדתי מלא כסף מקארדברס, לא מקארדברס, יותר מהמטבעות הדיגיטליים, הטלפון והלפטופ והשטויות האלה, שאני לא רוצה להיכנס לזה כי זה יעצבן אותי. אז בוא נרגע, נעשה כול רגע, ונגיד, אם הוא אומר את זה, בוא נראה, הכל בערבון מוגבל, אני לא הולך להשקיע גורה אחת אצל האיש הזה, וזה מה שזה, אוקיי? אז
ומאז אני רואה עוד ועוד סרטונים, גם של הבחור גולדן אינדיפנדנט, שהוא היה גם כן להיט בקארד ברס ואינן וכל זה, פתאום הוא התחיל לעשות סרטונים, וגם הוראות של מיינבייס, איך עושים את הטוקן, מה עושים, והכל על ידי אבטרים כאלה, לא אנשים אמיתיים. אתם יודעים מה? הכל בסדר, אפשר לתאר אלף ואחד דברים. מה שאנחנו רוצים לעשות זה להחזיר את הכסף לפחות. המינימום זה להחזיר את הכסף ואת ההשקעה שלנו. אז אולי יש הזדמנות, אני לא יודע, לא יודע אם זה באמת אמיתי, לא יודע. נוכל לראות את זה בתשיעי לחודש כאשר זה יהיה בביטפוקס, ואני חושב שאחרי זה הוא אמר אחרי יום בעוד בורסה, אני לא זוכר, תראו את הסרטון הזה ביוטיוב. אתם יכולים להגיע אליו, זה פה. Mindbase Announcement, אוקיי? אז תחפשו את זה, מה שזה. בכל אופן, אני הלכתי באמת ל-mindbase.com, אוקיי? שזה בעצם, אני אראה לכם, זה האתר. מה שיפה פה זה, אהבתי את התנועה של העכבר עם הפרצוף של האיש, זה הדבר היחידי שאהבתי. לא משנה, בכל אופן, ללכת לפה. וצריך ללחוץ על לוגין. אוקיי? באותו רגע אנחנו מגיעים לעמוד הזה. עכשיו, אין לכם עוד שם משתמש בסיסמה, יש לכם אימייל. אם אתם חייבים, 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 חייבים להירשם עם האימייל שהיה לכם ב-V999. וכדאי, ששמרתם אותו, אני מקווה מאוד ששמרתם אותו. מה שאתם צריכים לעשות זה לחוץ על forget password פה, ולשים את האימייל שהיה לכם ב-V999. אז רגע, אני אעשה את זה. אני מעביר לפה את הכתובת, הנה הכתובת שלי, אני אסתיר אותה כמובן, ו-Submit. פה אני אקבל, we sent you a link, שלחנו לך לינק לאיפוס הסיסמה, וזה המייל, והיא תקפה ל-15 דקות, אוקיי? לוחץ אוקיי, הולך לאימייל שלי וחפש את המייל הזה. ואכן קיבלתי אימייל מ-Mindbase, password recovery, שלום זה וזה, הנה אני לוחץ על reset password. פה אני אכניס סיסמה חדשה, אוקיי? אז אני אעשה לי סיסמה חדשה, ואז אחד, update password. מילאתי את מה שצריך, update password. אוקיי, your password has been successfully updated. אוקיי, הסיסמה שלנו אופסה בהצלחה. אוקיי, אז בוא נלך עכשיו, הוא מקפיץ אותנו ללוגין, בוא ניכנס. אז אני אכנס עם הסיסמה והמייל שהיה לי קודם, לוחץ לוגין, ואני מגיע, אני מאשר את התנאים כמובן, agree and submit, ואופה, פתאום אני רואה שיש לי פה כך וכך GNS, ששווים $2,572, אהבתי, אוקיי? דבר ראשון שצריך לעשות זה בעצם להמיר את ה-GNS ל-Mindbase. איך עושים את זה? לא עושים את זה לפני שאנחנו נייצר לנו כתובת של Mindbase, בשביל זה אנחנו הולכים ל-Wallet ולוחצים איפה ש-Mindbase Generate Address. כמובן שהחשבון הזה הוא לא שלי, אז לא להתרגש יותר מדי, אוקיי? עשיתי Generate Address, יש לי Address, ועכשיו אתם רואים מופיע לי כפתור ה-GNS, ולמי שיש לו V999 גם יהיה לו פה Convert Token, אז Convert Token ל-GNS, אוקיי? האם אתה מוכן? בבא, 6 חודשים, 25%, מה שאמרתי לכם. אוקיי. Successfully transferred, אוקיי. העבירו ל-550, שהם בעצם 25% מסך $2,400 שיש לי. 25% זה $550, אוקיי? זה יש לי, אוקיי? זה השלב הראשון שצריך לעשות, מאוד מאוד פשוט. 3 כפתורים ואתם בפנים. הדבר השני שאפשר לעשות, אם אתם רוצים להתחיל להרוויח מיינבייס כל יום, כן? אתם הולכים ל-CTP. CTP זה creation, משהו, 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 לא משנה לנו, ו-period time, אוקיי? בעצם אנחנו מרוויחים 4% מ-$6.5, שזה השווי של המטבע כרגע, 4%, שזה 26 סנט, לא יודע, משהו כזה, כל שעה. אז אחרי 25 שעות, יש לנו בעצם $6.5. ברגע שיש לנו $6.5, שהם נוצרו מאיזה עמלות שאני לא מבין איך, זה עמלות שם משהו עם לא חשוב, לא מעניין כרגע, אנחנו נקבל קוד, כן? יהיה לנו pending פה, ויהיה לנו קוד, כדי שאותו אנחנו נכניס פה, אתם רואים אני עושה paste, מעתיק אותו, וסבמיט, ותראו שזה יהפוך למטבע.
אוקיי, קומפליט, יש לי מטבע אחד נוסף, נוסף על מה שיש לי בארנק שקודם ראיתם, נוסף לעוד אחד. וככה התהליך הזה נמשך כל 25 שעות, אתם מקבלים קוד חדש, כן, אתם רואים שזה עולה, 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 ברגע שיש 6.5, מקבלים קוד, את הקוד הזה אתם שמים כאן, לוחסים על סבמיט, יש לכם עוד, ואת זה אתם יכולים לעשות כל 25 שעות. סבבה, אחלה. מה עוד אפשר לעשות? בכדי או מה צריך לעשות בעצם, בכדי שתוכלו להוציא את המטבע מיינדבייס מפה, מהפלטפורמה, אתם חייבים שיש לכם קצת איתיריום. ואיפה יהיה לנו קצת איתיריום? פה, ב-ETH, אתם רואים ETH וכתוב Generate Address. ברגע שלחצתי על זה, הם יצרו לי כתובת איתיריום, אפשר ללחוץ על דיפוזיט ולראות את זה, הנה הכתובת איתיריום שלי. ובכדי שאני אוכל לייצר עוד, בנוסף, על כל ארנק אני יכול לייצר מספר מיינדבייסים, מטבעות. אז אני הולך ל-CTP, כן? לא, ל-Period of Time, אתם זוכרים, פה יש לנו פעם ב-25 שעות, אבל אני הולך ל-Own Wallet Address. והרגע שיש לי את זה, הם אומרים לי, תוכיח לנו שהכתובת שאתה תשים פה היא שלך. אז בואו נעשה את התהליך הזה יחד. אז אני אשים פה כתובת איתיריום, אני במטה מסק שלי, לא משנה לכם כרגע, אני לוקח את הכתובת, מעתיק אותה לפה, אוקיי? ואני בוחר שזה כתובת איתיריום, לא ביטקוין, אפשר גם בביטקוין, לא ניסיתי, אבל באיתיריום, ולוחץ סייב. עכשיו הם שומרים את הכתובת הזאת, והם צריכים לראות שבאמת זו הכתובת שלי. איך עושים את זה? אנחנו חייבים לשלוח כסף לפלטפורמה. בכל מקרה אנחנו צריכים לשלוח, כי אם אנחנו רוצים להוציא, כמו שאמרתי, את המיינדבייס כדי לסחור במקום אחר, חייבים שיהיה לנו פי עמלה באיתיריום, אז חייב להיות לנו איתיריום בחשבון הזה, אוקיי? אז אני עכשיו הולך למטמאסק ושולח לכתובת הזאת, כאן, ממש סכום קטן, כי את האיתיריום אי אפשר להוציא, אז אל תשלחו פה מאות דולרים, אני אשלח ממש ממש קצת, אני לוחץ על send, שם את הכתובת, ואני אעביר רק 5 דולר, לא צריך יותר מזה. כרגע העמלות של איתיריום ממש זה מזל שיש לנו, אז אני לוחץ next, ויש לי עמלה של 18 סנט, קטן עלינו, confirm, ואני אשאיר את זה בלג'ר שלי כמובן. אוקיי, בלג'ר אישרתי, ועכשיו נחכה לטרנזקציה שתגיע, אוקיי? עכשיו על כל כתובת כזאת שיש לי, אני יכול להרוויח ממה שאני מבין, ואני לא סגור על זה ב-100%, אני יכול להרוויח עוד טוקנים, כן? הכל נכנס לכתובת הזאת. אפשר לייצר עד 5, כרגע מי שהפקיד יותר מ-10 מיינדבייס, וראיתם שבתך היה לי איזה, לא יודע מה, 200, לא זוכר, אז יכול שיהיו לו עד 5 כתובות. אז על כל כתובת אפשר להרוויח מיינדבייס. אוקיי? על כל כתובת. אל תשאלו אותי את התהליך איך הם עושים את זה. סמארט קונטרקט, אין לי מושג. לא יודע, לא הצלחתי להבין עד הסוף, אבל זה לא משנה, אני לא צריך להבין בשביל לראות שיש לי מטבעות ונוספים ושאני אוכל להוציא אותם ב-9 לספטמבר בביט פורקס. אוקיי? זה התהליך שצריך לעשות. אז proof of time, אתם תקבלו פה מיד, איך שתמירו מבין ע-9-9, תקבלו פה קוד ויהיה לכם כבר אחד, ומאותו רגע יהיה לכם, וברגע שהכתובת, כן? תאושר, יהיה לכם עוד כתובת לייצר עוד מיינדבייס, אוקיי? שזה אחלה. אני לא בטוח אם צריך לעשות את העניין, לא צריך לעשות את העניין של הכתובת איתיריום בהתחלה, כי אתם מקבלים כתובות בחינם. בכל מקרה, אם מי שרוצה לייצר לו עוד, צריך להראות הוכחה שבאמת הכתובות איתיריום שיש לו, הם אכן שלו, ולשלוח לפה כסף שלא תוכלו להוציא אותו, הוא רק ורק למען עמלות, אוקיי? אז זה בעצם ה-Mindbase. אני לא יודע לאן זה הולך, עדיין לא התעדכן פה. בואו נראה אם עבר בבלוקצ'יין. אני עושה רענון רגע. לא, עדיין לא עבר פה, אז זה לוקח טיפה זמן. ראיתי אתמול בחשבון שלי, ראיתי שזה היה בסדר. בכל אופן, זה מה שיש, ואני מזכיר, כל חצי שנה 25%, בסדר? זה מה שזה. אני מקווה שאני אעדכן אותו בקרוב שהכל בסדר ואפשר למשוך. אתם שואלים בטח את עצמכם, רגע, שנייה. אם כולם יעשו את זה וכולם ימכרו את המטבע ב-Bit Forex, אז הערך שלו ירד. נכון. על כל 10% ירידה בערך, שורפים עוד טוקנים. אז כאילו המחיר שלהם עולה, אוקיי?
על כל מספר מסוים של מטבעות שהם חילקו, המחיר עולה. כי הדרגה הבאה זה 8.5, ואז אנחנו נייצר רק אם יהיה לנו 8.5 עמלה. סיפור, הסיפור, הסיפור, אני בטוח שרובכם, לא מעניין אתכם, לא רוצים לעשות את זה, זה לא מעניין, בוא נראה אם יש לי הודעה. הנה, וולט, קריפטו דיפוזיט סקסספולי, אתם רואים? אז באמת, הכסף צריך לרענן, הנה, $5 פה, ועכשיו יש לי עוד ארנק איתירום שאני מייצר בו מיינד בייס, בסדר? זה הסיפור רבותיי, הרבה בלבולי שכל, אבל אתם יודעים, אם אפשר לעשות עם משהו, אז למה לא? אולי נצליח להציל משהו, בסדר? אז אני מקווה שעזרתי לכם, אבל אל תשכחו בבקשה, שאל תיתנו לאף אחד לגנוב את החלום שלכם, כי אנחנו נתראה בחופים הכי הכי מדהימים בעולם. יאללה ביי.